שיר יפה יש לי בראש, רק אני לא יודע איך מנגנים אותו. אבל האמת שרוב השירים אני לא יודע איך מנגנים אותם. במקרה, כל מי שהוא בקיא בחוכמת הניגון, הוא שם לב את זה עליי. כל מי שלא מזכה. כן, יכול. כן. אז אני אשיר אותו, אולי תוכל לעזור לי, שיר יפה. ונקי כנסתר בצוקי, היה לה שותה מים, מה לי ולה, אל הצוקי ליבי, אל המעיין חיי, אל הנסתר. צדיק נסתר וצוקה, היה צדיק נסתר, שותה מים, אהבתי, מה לי ולה, אל הצוקי ליבי, אל המעיין חיי, אל הנסתר, היה לה
ונקיק נסתר בצוקי, איילה שותה מים, מה לי ולה, אל הצוקי ליבי, אל המעיין חיי, אל הנסתר. ונקיק נסתר בצוקי, איילה שותה מים, מה לי ולה, אל הצוקי ליבי, אל המעיין חיי, אל הנסתר. אצלי הצורת ניגון שלי התחלתי ככה לנגן בגיטרה, ממש להופיע את השבועיים אחרי שהתחלתי ללמוד לנגן בגיטרה, ומאז אני עובד על אותו עיקרון, שזה לשיר בקול ולנגן חלש. לעילוי נשמת אהרון הכהן, נכון, יום המוצאים הפטירה שלו, הילולה שלו, אהרון הכהן הגדול, שרה בטרינה, הנה בן מיריאן. איך? יעל בדלית, גאולה בת מרים, טובה, אורי בת אברהם, איך? שרה בת אסתר, סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, שרה בת ראיה, אליהו בן סוליקה, אליאל בן רבנו יום טוב, רפי בן שאול, משפחה, משפחת סלומונים וצוף, יוסי ואלעד וחיה. ורפואה שלמה, רפואה שלמה ליולדת הצדיקה עסקה. עסקה, צדיקה, מזל טוב, עסקה, צדיקה.
איזה פלא גדול, השם ישמור אותה. עסקה ואליהו, שנולד להם, נולדה להם בת, שלום הלכם. כן, שעה טובה. כן, כן, איזה פלא זה. מה שטוב בהולדת של בנים ובנות זה שזה לא כמו חתונה שאתה לא יודע אם מותר כבר לספר או לא. תודה רבה, הייתה לזה צדיקה. חתונה זה אף פעם אתה לא יודע אם כבר אפשר לספר או לא, ובהולדת אתה יודע שאפשר לספר. פלא גדול. ורפואה שלמה, שכל מי שצריך רפואה, שלום עליך, עלייך. רפואה שלמה, נטע מתנת, עידן בן עמולה יפה, יוצר חי בן סעידה, שלום עליך. שלום עליך. אם אפשר שהשיעור יהיה לתמיכה, לתמיכה. לרחל בת זהבה, לטובה בת זהבה, שהיא עכשיו בעצם מסע בתפר. וואלה, שמשמור אותה. בעזרת השם, שמשלח לה המלאכים. אמן, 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 אמן. והאור שלה יהיה שם. אמן, אמן, כן יהי רצון. רחל בת זהבה, אשריך. שלום עליכם, שלום לכל החברים. מי? אוריאל בן אורה. אוריאל בן אורה. רפואה שלמה לנפש גם כן. אוריאל בן אורה, רפואה שלמה. רפואת הנפש ורפואת הגוף כמובן. שלום לכל מי שבא. חנה בת סולטנה, רפואה שלמה. חנה בת יעקב. רותי בת משה. טובה בת חנה. שלי בת פרחה. גילה בת שרה. שלום עליכם. שלום חברות, חברים. אז נקשר את עצמנו באמת בטוב שירפא את הכאב. גם הזמנים האלה. מה? עוד רפואה. ניצל בת? דינה. דינה, בסדר גמור, סליחה. רפואה שלמה. מה? תמר בת איסיה אוריה. מיריה בצביה. כן, להגביר. להגביר בן? לא. ככה זה יותר חזק? הנה, תודה רבה. אז אנחנו... נכון, זה יותר עניין גם... אבל אני עכשיו אני מפחד לדבר קרוב מדי, כי זה חזק. הנה, יש פה מקום, חברים. שלום עליכם. צדיקים. ככה שומעים טוב, נכון? אז נכוון את הלימוד. באמת, הזמן הזה, תקופת תשעת הימים, עוד מעט אנחנו מגיעים לתשעה באב, וזה עכשיו תשעה ימים של, כמו שאומרים במרוקאית, רובינה, חבל על הזמן. אני אומר את זה בצורה כל כך, איבדתי את המילה הזאת לגמרי, פתחתי לעבד אותה. זה ניקוד כזה שהוא בין שורוק לחיריק. זה רבינה. ירבינה, כזה. רבינה, תודה אחי. זכות. ובעצם הזמן הזה הוא זמן זמן שהוא זמן שאנחנו יודעים שאנחנו רוצים שיוולד ממנו טוב. אנחנו רוצים שיוולד טוב מהזמן הזה, זמן שבמהות שלו הוא מסוגל לטוב, הוא מחביא בתוכו טוב, הוא גם, אנחנו מבקשים שיתגלה מתוכו טוב. מספר 9 הוא מובן מספר של סוד, מרמז על ספירת היסוד שממנה בעצם מושתת הכל. היסודות שלנו זה מקומות שהם שם מושתת הכאב ושם מושתת הריפוי.
מה שרציתי שניגע היום זה זה קשור לזמן הזה, לקבל בחזרה את ההדרכה הפנימית שיש בתוכנו, את המורה שיש בתוכנו, את המדריך שיש בתוכנו, שכשהוא הולך אז זה מאוד מאוד לא כיף, מאוד מלחיץ. וכשאני פועל בלי המדריך, אז אני בלי הדרכה פנימית, אז אני פועל מתוך הפחד, מתוך החרדה. הם בעצם הופכים להיות המורים הזמניים שלי. אומרים לי, המורה חולה, אבל אנחנו פחד וחרדה באנו להחליף אותו. הוא יחזור אולי עוד חודש, אבל אנחנו לא יודעים מה קורה איתו. ואני אומר, טוב, אז מה עושים עכשיו? עכשיו נכנסים ללחץ. אומרים לי המורים הגדולים האלה, פחד וחרדה, פלא גדול. ופועלים מתוכו. אין כמו להיכנס לפחד ולפעול מתוכו. יש מצב שהמדריך שבתוכי הוא פועל ממני, ואז אני מתאהב בחיים, מתאהב במציאות, בעולם, אוהב. והאהבה הזאת היא כל כך גדולה שאני אומר, אני רוצה לשתף עוד מישהו באהבה הזאת. ואז אני מוצא שותף לאהבה הזאת, בן זוג, בת זוג, מתחתנים, שלום עליכם. והאהבה גדלה עוד, ואז אומרים, אולי נשתף עוד איזה כמה נשמות נפלאות, ועם ילדים, ואולי גם ועם כמה אורחים, והבית, זה ככה מציאות שהיא פלא גדול. יש מציאות של תשעה באב, מה שהיה, לא התשעה באב שיהיה. אני בעצם ריק לי בתוך הלב, אז אני אומר, טוב, אולי אני אמצא מישהו שהוא מלא לו בתוך הלב. אני מוצא את הבן זוג הזה, אבל גם הוא ריק לו בתוך הלב, אז אנחנו שני אנשים שריק להם בתוך הלב. טוב, מה נעשה? אולי נביא ילדים. אולי להם יהיה מלא בתוך הלב. תשעה באב היא בעצם מגלה לנו שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. זה יותר עמוק מזה שאני לא אוהב את הבן אדם שלידי. זה שנאת חינם, זה מתחיל בתוך עצמי, שאני לא אוהב את עצמי. כשאני לא אוהב את עצמי, אז יש בטח עוד כמה אנשים שמזכירים לי את עצמי כל כך, שאני גם מוכן לא לאהוב אותם. פלא גדול. והתפילה שלנו היא בעצם למצוא את בחזרה את הנקודה הפנימית, את ההדרכה הפנימית. אני בעצם לא, זה לא נכון לי לפעול כשאין בתוכי מדריך, כשאין בתוכי את ההדרכה הזאת. ובאמת ההדרכה הזאת אנחנו מבקשים שהיא תחזור אלינו מתוך מקום עמוק, בחזרה לעומק הלב. תעזור לי למצוא את כל החלקים ששייכים לי בשורש, במהות, באמת. בעצם זה קצת כמו ביצה ותרנגולת, סיבה ומסובב. כי כשאני פועל מתוך המקום הלא קשוב שבתוכי, אז המציאות היא נשברת לי מולי. וכשהמציאות נשברת מולי, אז הייתי מצפה שעכשיו יהיה בעצם תקופה טובה אחרי שעברתי את השבר הזה. אבל רבי נחמן מביא איזה נקודה שיכולה לייאש אותנו, אבל בעצם לא מייאש אותנו, רק מגלה לנו איזה עניין.
הוא מביא שהכאב מביא אותי לעוד כאב מסוג אחר, משהו מעודד מאוד. אל תדאג, כי הכאב מביא אותך לכאב מסוג אחר. נשמע טוב. זאת אומרת בין אם זה טעויות שעשיתי, לא יודע אם טעות זה בכלל מילה שהיא נכונה לקרוא לה ככה, או צעדים שבחרתי, או בין אם זה המציאות שקרתה לי מול החיים, בלי קשר אליי או עם קשר אליי, נוצר איזשהו סוג של מעטה סביב העיניים. יש... יש מעטה כזה, כמו שיש מין מחלת עיניים שנקראת קטרקט, מין כיסוי כזה שמכסה על העיניים. מובא בזוהר שיש עננים שמכסים על העיניים. יש עננים שמגיעים פתאום ביום אחד, יום בהיר אחד או יום בז' אחד, לא משנה. והוא מביא איתו שני עננים שמכסים על העיניים. העננים האלה נקראים רומי הגדולה ורומי הקטנה. כן, רומי הגדולה ורומי הקטנה. וכשמגיעים העננים האלה, הם מגיעים כתוצאה של הרבה הרבה כאב. הייתי אומר שדווקא הכאב הוא יביא איתי פתאום עכשיו איזה שחרור, איזה הרפיה. יש צד כזה שבכי מביא איתו המון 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 שחרור והרפיה. יש צד מסוים שבן אדם אחרי שהוא בוכה כמו שצריך, אז הוא יכול לרקוד. יש צד כזה, שלום עליכם. אבל יש בכי שהוא מגיע מתוך הכאב שהוא עוד לא מוכן לקבל רפואה, הוא פשוט בוכה את הכאב. והוא מרומז בפסוק, ושבו העבים אחר הגשם. העבים זה עננים, ושבו העבים אחר הגשם. העננים חוזרים אחר הגשם. אז חז"ל מספרים, חכמים מספרים, שאחרי בכי מגיעים עננים שמכסים על מאור העיניים של האדם. אלו הם העננים שמכסים על מאור עיניו של האדם. או כמו שמובא בזוהר, עננים דמכסים על עינין. הענן שמכסה על העין. והכיסוי הזה הוא בעצם הכיסוי של הכאב שלי. אני פוגש כאב, והכאב, לא רק שאני פוגש אותו, הוא בעצם פתאום מכסה לי את היכולת הבהירה, התמימה, הישירה, פשוט לראות. והיכולת הזאת לראות היא מתנה מאוד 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 גדולה. כל חוויה שאני עובר, כל מציאות שאני עובר, היא משאירה אצלי רושם, חקיקה. והרושם הזה הוא הופך להיות המורה שלי כרגע, המורה הזמני, במקום המדריך הפנימי שיש בתוכי, במקום ההדרכה שאני כל כך רציתי לקבל, אז הוא הופך להיות הוא הופך להיות המורה הזמני שלי. הופך להיות המורה הזמני שלי, הכאב עצמו. כן, כן, ההפך מהאושר דווקא. כן, זאת אומרת, החוויה שחוויתי, נגיד חוויה לא פשוטה שחוויתי, היא הפכה אותי להיות פתאום להגיד איזה יציאה כמו אני כבר תמים לא יהיה. איזה אמירה קשוחה. למה לא תהיה נשמה? למה לא תהיה תמים? כי אני כבר תמים לא יהיה, כי דפקו אותי. אז אני יודע לא להיות תמים עכשיו. אבל זה מין משוואה כזאת שהיא מלמדת אותי לראות את הכל עם כיסוי, כי אני כבר... כי בעצם אני החלטתי באיזשהו שלב שאני יותר לא אפגע. ובאותו שלב שהחלטתי שאני יותר לא אפגע, החלטתי שאני גם יותר לא אתאהב. כי זה מה שקורה כשלא נפגעים. הדבר הכי פוגע בעולם זה להתאהב. אם אתה רוצה באמת להיפגע, אז תתחתן. אם אתה רוצה באמת לאהוב, אז תיפגע. כי אני חייב להיות פגיע. אם אני לא אתן לבן אדם הזה להיות, שיהיה לו את המפתחות ואת היכולת לפגוע בי,
הוא גם לא יודע את המפתחות ואת היכולת לגעת לי בתוך הלב. אבל כשבעצם הגיע אליי הענן הזה, רומי הגדולה ורומי הקטנה, אז העננים האלה בעצם אומרים לי, הם אומרים לי הם מעבירים לי בעצם מידע אחר, מידע של מידע שהוא בעצם שהוא מדבר איתי מושגים של של גדול וקטן, של שפלות וגדלות, שאני בעצם מחלק את העולם לאנשים שאני מעליהם, שאני בז להם, או אנשים שאני מתחתם, שאני קטן ועלוב מהם. אני כבר לא ממש רואה. אני מסתכל על בן אדם כגדול וכקטן, רומי הגדולה ורומי הקטנה. זה ענן. אני לא ממש מצליח לראות. החבר הזה שלי הוא קטן ממני או גדול ממני. אם הוא גדול ממני אז אני מעריץ שלו, ואם הוא קטן ממני אני פשוט מתייחס אליו לא יפה. כשמגיעים שני העננים האלה אני כבר מפסיק לאהוב. זה עוד באיזשהו שלב זה יהפוך להיות יותר אופטימי. אני מקווה, ככה תכננתי. ובעצם הרומי הגדולה ורומי הקטנה מגיעים אחרי שהגיע איתו כאב, ושבו העבים אחר הגשם. זה מאור עיניו של אדם שנחבא בעקבות הבכי. אני בוכה ואני בוכה ואני בוכה את הכאב שקרה לי, והבכי עצמו הוא מביא את העננים האלה. הבכי הוא לא בכי של לב נשבר, הוא בכי שצורם מעומק הלב, בכי שהתאכזב, בכי שנפגע מתוך מקום שהוא כבר לא מאמין בתקנה שיכול להיות במקום חדש לאהבה. בכי שאומר אני לא חוזר לשם יותר. יש לנו מקומות בתוך הלב שהלב הוא תמים, הוא ישר, הוא פועם, יש בתוכו פרפר, ופתאום המקום הפועם הזה הוא נפגע. אחרי שהוא נפגע, אחרי שבכיתי אותו, אחרי שהתאבלתי עליו מהמקום שהוא בעצם מוותר עליו, אז מגיעים העננים. שלום עליכם. רומי הגדולה ורומי הקטנה. אז אמרנו שרומי זה מלשון רום. לא אמרנו את זה, אבל רומי זה מלשון רום. גם כשאני מסתכל מי גדול ומי קטן, זה מתוך המקום שהוא של רום. והעננים האלה יש להם תקנה. התקנה היא להיפרד מהעננים האלה. אני מבין שבמקום של בכי, של כאב, גם הכאב בעצמו, אני אצטרך באיזשהו שלב להיפרד ממנו. מהשילוח אומר על זה דבר עמוק עמוק. הוא מביא שיוסף, יוסף היה בבית הסוהר 12 שנים. הוא מביא ש10 שנים הוא ישב בבית הסוהר בגלל ש בגלל שהיה צריך לעבור את הבירורים שלו. ועוד שנתיים הוא ישב בבית הסוהר כדי לנקות את הכאב שהוא עבר בעשר השנים האלה. זה הזוי לגמרי, כן. זה פלא גדול הדבר הזה. זאת אומרת שאנחנו עוברים בירור אחד מול המציאות שאנחנו פוגשים, אבל בירור שני שאני צריך להתברר זה לא להישאר בתדר של הכאב. כל עוד אני בתדר של הכאב, אין לי כלי להכיל שמחה. אני לא יכול להכיל שמחה. אני לא יכול לבוא במקום שנשברתי לתוך מקום שהוא פתאום טוב, כי אין לי כלים לטוב עכשיו, אני שבור לגמרי. אני כבר לא מאמין בטוב. ואת זה אני רוצה לנקות, את שני העננים האלה.
תודעת חיים של רומי, תודעת חיים שהיא בעצם עדיין מאכילה אותי במקום שכל מה כל מה שיזין אותי בחיים, בין אם זה זיווג, בין אם זה עבודה, בין אם זה כל דבר שלא יהיה, זה צריך לבוא מתוך כאב, מתוך יגון, מתוך הנחה. כל עוד אני מונח במקום הזה, אני עדיין לא כלי להכיל איתו את המציאה העמוקה שאני רוצה לחפש, ועדיין העננים מכסים על העיניים. אז יש לי תפילה גדולה מעומק הלב שהמדריך שלי הוא יהפוך להיות במקום אותם שני עננים להדרכה הפנימית שנובעת מתוכי, שהיא מאמינה בטוב, מאמינה באהבה, מאמינה בשמחה, במובן למשיח בתהילים, פסוק פרק שיש מפרשים אותה למשיח, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, בני אתה, אני היום ילדתיך. פלא גדול. רבי נחמן מפרש את זה שהמשיח הוא עבר עליו מה שעבר עליו, מה שנקרא, בבחינת איפה לא הייתי. כן, משיח יגיד ככה, אני איפה לא הייתי, ככה. אבל אף על פי שעבר עליו מה שעבר עליו, הלב שלו נקי כמו אדם שנולד היום. בני אתה, אני היום ילדתיך. איזה פלא גדול, איזה מתנה. איזה מתנה זה שהענן הזה הוא לא מחויב המציאות עם נסיבות החיים. זאת אומרת, בן אדם יכול לעבור באמת דברים מורכבים בחיים, וזה לא מחייב את זה שהלב שלו לא יהיה פתוח כמו פתחו של עולם. פלא גדול. אמן, אמן, אמן. יהי רצון שנזכה באמת. אומרים שהמשיח הוא נולד בתשעה באב, בגלל שבתשעה באב נחרב בית המקדש, בגלל שבעצם במקום הכאב, מתוך הכאב הכי, הכי עמוק שיש, הוא לא חייב להיות הסתרה, אלא יכול להיות שהוא לא מחייב את זה. אז בטבעי שלי, כשאני פוגש חוויה שהיא כואבת, שהיא קשה, אז מיד באותו רגע מסתלקת ההדרכה הפנימית ומגיעים העננים ואני לא מצליח לראות. והעננים חוזרים. אבל יש לנו תפילה שמתוך כל אחד מאיתנו, מתוך כל אחת מאיתנו יוולד נקודת ראייה שהיא הגיעה לפני העננים האלה, שהיא קדומה מאוד ושהיא חדשה מאוד. וההדרכה הזאת היא הדרכה פנימית. יש בתוכי, בתוך כל אחד מאיתנו, גם בתוכי, יש הדרכה כזאת. ויש ארבעה דברים שמובא, שבהם אנחנו מודרכים מתוך ההדרכה הזאת הפנימית, ואותם אנחנו רוצים להחזיר. ארבעה דברים אולי כלליים שהם בעצם המהות להדרכה שאני מבקש. הדבר הראשון זה הרוחניות שלי. אני מבקש שתהיה לי הדרכה מה זה הרוחניות שלי, מה זה חיי הרוח שאני מבקש, מה ממלא אותי מבחינה רוחנית, כי אנחנו כבני אדם זקוקים לרוחניות כמו המזון. גם המזון שאנחנו אוכלים, כשיש לנו הדרכה, אני עוד לא הגעתי למקום הזה, אבל אני מדבר עליו לפני זה, אז גם הוא רוחני. יש אנשים שמצליחים שהאוכל שלהם הוא יהיה משהו שמגיע מתוך ההדרכה שלהם. אלה גדול. אני פגשתי כמה אנשים כאלה. אז ההדרכה הראשונה שאנחנו מבקשים זה הדרכה של רוחניות, שיהיה לי את ההדרכה הזאת. ודווקא אני מדבר על הדרכה שהיא דווקא לא מגיעה מבחוץ, יש גם מקום לקבל הדרכה מבחוץ, אבל יש לנו מקום גם לקבל הדרכה מבפנים. ולפעמים יש הדרכה שאנחנו מבקשים מבחוץ כדי שיתעורר לי את ההדרכה הפנימית שבתוכי, אבל כשבעצם הבקשה שלי העמוקה
למצוא את ההדרכה שלי, קצת כמו חוש ריח שמזהה אחרי הרוח הזה. איזה תורה אני צריך ללמוד, איזה תפילה אני מתפלל, מה הגישה שלי לחיים. ההדרכה הראשונה שאני מחפש זה הרוח. ההדרכה השנייה שאני מחפש זה הייעוד שלי, הייעוד שלי במציאות, ביום יום. תודה אחי. הייעוד שלי במציאות, מימוש העצמי, ההגשמה שלי, מה אני הולך לעשות, מה אני הולך לקיים, הייעוד שלי, זה ההדרכה השנייה. ההדרכה השלישית זה הזהות שלי, וההדרכה הרביעית זה הזיווג שלי. פלא גדול. שלמה המלך הוא מרמז על ארבע המסלולים האלה. אני אגיד את הפסוק, אולי אני אעוות אותו כמו שאני מעוות את רוב מה שאני אומר. שלושה הם הנפלאים ממני וארבעה לא ידעתי. שלושה הם הנפלאים ממני וארבעה לא ידעתי. דרך הנשר בשמיים. איזה פסוק נפלא, רק אתה שומע את זה אתה אף. דרך הנחש עלי צור, דרך אונייה בלב ים, ודרך הגבר באלמה. פלא גדול, פלא גדול. איזה פסוק, רק הפסוק הזה לבד 120 שנה אפשר לפקוד איתו. שלושה הם הנפלאים ממני. נפלא, הכוונה שזה משהו שהוא פלא. ושלמה המלך, הבקשה שלו תמיד הייתה, הוא היה חכם מכל האדם. הבקשה שלו לא רק הייתה ללמוד את הדברים, אלא גם להצליח להעביר את המידע הזה לכל העולם. כל מה ששלמה המלך למד, וזה הפלא של שלמה המלך, זכותו תגן עלינו, שהוא בנה את בית המקדש. היה לו את החלום, היה לו את הוויז'ן שנקרא בית המקדש, שהוא... שבעצם אנחנו כואבים אותו שהוא נחרב בתשעה באב, כי הוא חלום כל כך עמוק, כל כך יקר, שהוא בעצם נותן מקום לכל באי עולם. זה בית שבעצם כל באי עולם צריכים להרגיש שיש מקום, יש לכל אחד מקום. ושלמה המלך, הצורך שלו העמוק היה שלא הספיק לו אף פעם מה שהוא הצליח ללמוד. הוא היה החכם מכל האדם, אבל הוא, לא, הוא היה בן אדם הכי לא מסופק בעולם. הוא היה עם החשק הכי גדול בעולם, ככה מובא עליו, פלא גדול. והחשק הגדול שהיה לו זה שכל דבר שהוא למד, הוא רצה ללמד את זה את כל העולם. מדהים, מדהים. איזה מתנה. ושלושה דברים, ארבעה דברים, שהרביעי, שנקרא כוח הזיווג, שמכיל את כולם, הוא לא יכול ללמד כי הם נפלאים. הם קשורים לעולם הפלא. הם כל כך נפלאים, וכל כך פשוטים, שהם נמצאים בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. אני לא יכול ללמד אף אחד את ארבעת הדברים האלה, שלמה אמר. הם כל כך שמה, הם כל כך עמוקים, והם עם כל אחד ואחת, אין אחד ואחת שאין בתוכו את המסלולים האלה. הראשון נקרא דרך הנשר בשמיים. נשר בשמיים. כמו שנאמר, מליבי בוקע, זה מרח כמיים. קל כפיים, נשר בשמיים. דרך הנשר בשמיים. דרך הנשר, הנשר הוא מרמז על כוח הרוחניות, והוא מרמז על יסוד רוח. כוח הרוחניות בשמיים, יש לנשר דרך. זאת אומרת, בעיקרון אם הייתי מסתכל על הנשר, מה שאני לא נוהג לעשות כל כך הרבה, לצערי, אבל אולי אני אתחיל אחרי הפסוק הזה. אז הייתי אומר, איזה יופי, ציפור, ציפור גדולה. או אם הייתי קשור או משהו כזה לעץ, הייתי אומר, ציפור גדולה ומפחידה. נשר. אבל הייתי רואה שהוא אף, פשוט אף בשמיים. נחמד, אבל אם הייתי מסתכל עליו הרבה זמן,
כמו שלמה המלך, כנראה הייתי רואה שיש לו, הוא לא סתם אף. יש לבעל חיים הזה, יש דרך. יש לו מה? יש לו אף נשרי, יפה מאוד. לגמרי, יש לו אף נשרי, ויש לו מסלול. יש לו מסלול פנימי. יש ציפורים ועופות שיש להם ממש מסלול של ניווט שקיים בתוכם. והעוף שבתוכנו זה החלק בתוכי שהוא מחפש אחרי הרוחניות, גם בתוכו יש מקום שיודע למצוא את הדרך שלו בתוך השמיים האלה. כי אנחנו מגיעים, כשאני פותח את האופק הזה שנקרא שמיים, רוח, זה משהו כל כך גדול, אז אני מגלה כל כך הרבה שיטות רוחניות בכלל בעולם. רק ביהדות לבד יש כל כך הרבה שיטות של רוח, וכולם נפלאות, אבל מה שייך לי? מה שייך לנקודת הניווט שלי? דרך הנחש, עלי צור. הנחש הוא, יש לו דרך על הסלעים, על הנקיקים, בנקיק נסתר. שאלד פירש בצדיק נסתר, כן. הנחש על האבן הוא מגלה סוד של דרך. יש שני מיני נחשים. יש נחש אחד שהוא נחש נקרא נחש בריח, ויש נחש אחד שנקרא נחש הקלטון. נחש הקלטון הוא הולך בצורה סיבובית מעגלית, נחש בריח הוא הולך בצורה שהיא דוח, ישר ולעניין, ישרה. והאמת שראיתי עכשיו משהו נפלא, שיש את שניהם בצד הטוב ושניהם בצד הלא טוב. פלא גדול. משה הוא נקרא נחש בריח, והמשיח בכבודו ובעצמו נקרא נחש הקלטון. פלא גדול, כן, פלא גדול. כן, יש נחש שנקרא נחש בריח, שהוא נחש שהולך בצורה ישרה, ויש נחש שנקרא נחש הקלטון, שהוא הולך בצורה סיבובית ומעגלית. אלו הם שתי צורות של עבודה. יש צורה שהיא פועלת בצורה ישירה מאוד, ויש צורת תנועה שהיא פועלת בצורה מעגלית, סיבובית, היקפית. והמפגש שלי מול היהוד, יש בתוכי הדרכה שנקראת הדרכת נחש בריח, שהיא פתאום מזהה ויכולה להגיד זה הדבר, כמו שמשה רבנו אמר. לפני שמשה רבנו היה צריך לעשות את הייעוד שלו, הקדוש ברוך הוא אומר לו לגעת במטה ויהפך לנחש, כדי שלא יפחד מהנחש שבעצמו. פלא גדול, פלא גדול. המשיח זה גימטרי הנחש, ובעצם בתוך המפגש מול הייעוד שלי אני פוגש את הגילוי הזה שנקרא נחש עלי צור. צור זה הקושי של החיים, הוא נקרא צור, אבן קשה. וכשאני פוגש את החיים מתוך מקום שהוא נקרא צור, אני לא יודע מה אני אמור לעשות עם הצור הזאת. והבקשה שלי למצוא שם את הדרך שיש לי לעשות שם, דרך נחש עלי צור. האם הדרך הזאת היא כרגע ישירה ופועלת בצורה שהיא בצורה מאוד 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 ודאית, פשוט מזהה ועושה, או שיודעת ללכת בסיבובים עמוקים, עגולים, לאורך ולרוחב. משה רבנו, שהוא ידע להגיד זה הדבר, הוא יודע לגעת בנקודה שהיא נקראת נחש בריח, שהוא יודע לגעת בכאן ועכשיו של הדבר. והמשיח, שהוא יותר מצד הנשי של הבריאה, הוא יודע לגעת בתוך הנקודת הייעוד בצורה מעגלית, היקפית, סיבובית. מה? אם יקש תתפתל, יפה, מקסים. זה נקרא דרך הנחש עלי צור. מקום של הייעוד שלי הוא מבקש בעצם תנועה נכונה, לדעת איך לגשת אליו בצורה נכונה, וזה תיקון קדום ביותר שנאמר במפגש של אדם ונחש.
בעיצבון תוכלנה. המפגש שלי מול היהוד הוא מפגש שמיד מעורר עצב, מיד מעורר כאב, מיד מעורר הכרח, מיד מעורר הרבינה, נכון? הרבינה. מיד מעורר את המקום הזה. ואני כל כך לא מאמין שאני אי פעם אוכל לגעת בצורה אחרת, שאני לא מצליח לרפא אותו עד שנוגע בנחש על היצור. מקום שיודע לשוט על הדבר. דרך אונייה בלב ים. כן. משהו שלילי. אז יש נחש שלילי ויש נחש חיובי. אז מובן שגם הנחש הוא לא בהכרח שלילי. זה הרבה תדמית שנדבקה עליו. מה? חדשות טובות. כן. הנחש הוא צריך, אתה צודק, זה באמת לא פשוט לקרוא לנחש, אבל יש בכל דבר בבריאה יש זה כנגד זה. וגם כנגד הנחש זה תודעה. יש תודעה כזאת. יש תודעה כזאת שאנחנו שצריכים לדעת שיש תנועה כזאת שהיא קיימת. טוב. קשה זה טוב. כן. גם הנחש הוא כוח הרפואה. בני ישראל כשהם והיו צריכים לקבל רפואה, הסתכלו בנחש. ומשה רבנו בעצם בנה את נחש הנחושת. דרך האונייה בלב ים. האונייה זה מלשון אני. אונייה. פלא גדול. אונייה זה בעצם זהות, עצמאות, עצמיות. כן? אונייה זה אחדות בפורטוגזית? זה יופי. אונייהו. אונייה זה אונייה, זאת אומרת יש בתוכי איזה נקודה שהיא מאוד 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 מצליחה לזהות בלב ים. זאת אומרת הים הוא כל כך גדול, הוא רחב ידיים, פלא גדול. ובתוך הים הזה שאני מצד אחד רוצה לשוט בתוכו, להיות בתוך האינסופיות, כל התפילה שלנו כאנשים שיש בתוכנו נשמה וחלק אלוקי, אנחנו צמאים לאינסופיות, אבל אנחנו יודעים שאני יכול לשוט בתוך עולם האינסופיות. רק כשאני מחובר לאונייה שלי. זאת אומרת, אם אני לא מחובר לאונייה שלי, אני לא אהיה מחובר נכון לאינסופיות. וככל שאני מחובר לאונייה ולאינסופיות, אז מתגלה לה הדרך. ככל שאני מחובר לחלק שנקרא נחש ולחלק שנקרא סלע, אז אני מגלה את הדרך. ככל שאני מחובר לחלק שנקרא נשר ולחלק שנקרא שמיים, מתגלה דרך. והדרך הזאת היא ההדרכה שאני מבקש לחפש אותה. דרך לשון הדרכה. ההדרכה הלכה לי לאיבוד, כי בעצם אני כבר לא מוצא את הנסיעת הפכים הזאת בין המקום הפנימי שבתוכי לבין הבחוץ האינסופי הגדול, הקשה, הנעלם. הדרך הרביעית נקראת דרך גבר באלמה. אלמה היא זו שהגבר הוא רוצה לכבוש אותה. והיא מלשון אלמה, כי היא מעלימה בתוכה את כל הצבעים. ויש לו דרך איך לכבוש את ליבה. קצת לא שוויוני יצא הפסוק הזה, אבל יש לנו דרך בצורת הזיווג שהיא מגיעה, לא משנה אם זה מצד הזכר או מצד האישה. שהיא מגלה לי דרך, והדרך הזאת, דרך הזיווג, היא מרומזת אצל שלמה המלך בדרך גבר באלמה. והיא מרמזת ביסוד אש. אלמה, כן. עם ה.
זו דרך. איך בן אדם מוצא זיווג? איך הוא מגלה שזאתי? איך היא מגלה שזה הוא? איך מתחברים אחד אל השני? זה פלא גדול. אבל גם יש הדרכה. וההדרכה הזאת היא נקראת דרך, דרך גבר בעלמה. ואני מבקש למצוא את הדרך הזאת, כי העקבות שלה הם נטשטשו. אני באמת יכול ללכת ל... וזה טוב ללכת לשיעורים בדבר הזה וסדנאות בדבר הזה, לפתח את זה, אבל וכל המקומות האלה הם בעצם מעוררים אצלי את הדרך העתיקה והחדשה שנמצאת בתוכי. והדרך הזאת שנמצאת בתוכי, אני מבקש שהיא פשוט תתגלה. דרך גבר בעלמה, זה כל כך עמוק, אבל זה כל כך פשוט. ארבעת היסודות האלה, רוחניות, מימוש וייעוד, זהות וזיווג, הם בעצם ארבעה דרכים שנמצאים בתוכי, שהם פלא גדול. אני לא יכול באמת להעביר את המידע הזה הלאה, אני יכול למצוא אותו בתוכי. וכשאני מוצא אותו בתוכי, אני מגלה שהדרך הזאת היא בהירה מאוד, היא מאוד מאוד בהירה. אז מה גורם לה לא להיות בהירה? העננים שמכסים על העיניים, העננים של פחד, עננים של גדול וקטן, עננים של רומי. זה אוברבורד נראה לי, כן, הרעשים האלה שאתם שומעים. נכון, זה היה אוברבורד? כן. כן. אז זהו, אז הפלא הזה זה פלא שהוא באמת יש בתוכי את ההדרכה. אני מצד אחד מחפש את ההדרכה, ומצד שני אני מחפש איך אני עושה את הדבר הזה, אבל כשאני פועל, מחפש אחרי הדבר בלי לחפש את הדרך, אז אני מרגיש משוטט בתוך האפלה. אני בולע רוחניות שהיא לא בהכרח קשורה אליי. אמרו לי שהיא טובה, יש לה תדמית טובה. אני נראה צדיק אם אני עושה את זה, אז אני עושה את זה. אבל זה לא קשור לדרך הנשר בשמיים. מסתכל על כלפי המקום הזה שנקרא סלע, כלפי המציאות, קושי המציאות. שלום על אחי. אני מסתכל על הסלע, על המקום הקשה של המציאות, ובעצם באיזשהו מקום כדי להצליח לגלות את המימוש שלי בתוך המציאות, אני צריך להיות קצת לדעת להיות נחש. זאת אומרת, לא לגמרי להיות, לא לגמרי להאמין לסלע הזה שאני רואה, לצור הזה שאני רואה. כי כל עוד אני מאמין לצור הזה שאני רואה, אני עדיין לא יודע את דרך הנחש של הצור. יש גם בעצם במפגש בעבודת המימוש, מפגש שמבקש ממני להצליח לגלות את הטריקיות שיש בחיים כדי לא לגמרי להאמין לה. בדרך הגבר בעלמה, במילה איש ובמילה אישה קיים יסוד אש. בדרך כלל אומרים את זה כשאומרים שכשמסתלק החלק שנקרא י' ו-ה' השכינה, אז האש היא מתגברת. אבל האש הזאת היא גם אש בריאה. בעצם הדרך הזאת של החיבור שלי היא אש שאני מחפש דרכה, מגלה דרכה בעצם את כוח הרצון, כוח הבחירה. כשאני מחבר את האש הזאת לאהבה, אז היא מנתבת אותי ומגלה לי את ההדרכה שלי.
בעצם בתוך המסע הזה של מציאת ההדרכה הפנימית שנמצאת בתוכי, בתוך המסע הזה יש, אני בעצם צריך לעבור תהליך עמוק של הגישה שיש לי כלפי המציאות. הגישה שלי כלפי המציאות, כל עוד היא מגיעה מתוך העננים, היא גישה שמחפשת במודע או שלא במודע אחר הקושי. כל עוד אני לא מחפש את כל עוד אני לא מוצא את הקושי, אני לא מאמין בדיוק למציאות הזאת. כשמסתלקים העננים, אז זה לא שאין התמודדות, אבל פתאום ההתמודדות היא מקבלת גוון אחר לגמרי. יש לי הדרכה פנימית. כשיש לי הדרכה פנימית, גם אם זה יהיה מורכב, גם אם זה יהיה לא פשוט, גם אם יהיו ימים של שמיים וימים של אדמה, עדיין אני אהיה בשמחה גדולה, כי כבר יש לי דרך, יש בתוכי הדרכה. אספר לכם סיפור, כן? אמן. אמן, כן, יהיה רצון. אספר לכם סיפור ש... אשתי סיפרה אותו בשיעור שלה אתמול, האמת שהיא עשתה אתמול שיעור נפלא לנשים מהבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הוא כותב במכתב שלו לגיסו, שבשנת תקופז אני חושב בראש השנה הוא עשה השבעת עליית הנשמה. הוא השביע את הנשמה שלו להתנתק מהגוף, והוא התחיל לעלות חלות אחר חלות, והוא עובר, הוא מספר שם איך הוא התנתק מהגוף, והוא הגיע לצינור ששם הנשמות עולות וירדות, כך הוא מספר. ובתוך הצינור הזה שהנשמות עולות וירדות, בעל שם טוב חושב לעצמו, האם אני חי או האם אני מת? ומספרים לו שהוא חי, הוא לא יודע אם הוא חי או לא. הוא מגיע ולומד תורה עם אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד, פלא גדול. ואז הוא רואה את ההיכל שנמצא בו המשיח. הוא נכנס להיכל הזה, והוא יושב עם המשיח ולומדים ביחד תורה, והוא שואל אותו, נו, מתי אתה מגיע? ואז המשיח אומר לו, אני מגיע כשיפוצו מעיינותיך החוצה וידעו עוד אנשים לייחד ייחודים כמוך. הבעל שם טוב נכנס למשבר טוטלי כשהוא שמע את זה. אמר, אוי ואבוי, זה מידע גרוע מאוד מה שאתה אומר. למה שהעולם ידע, כל העולם ידע לייחד ייחודים כמוני ולהפיץ את מעיינותי החוצה? היו לבעל שם טוב כמה עשרות תלמידים, בקושי. ואז הוא אומר שהמשיח ראה שהוא ממש, ממש מצוער מהדבר הזה, והוא נתן לו שלושה ייחודים, והם בנקה ללמוד ולפרש. ככה אמר הבעל שם טוב לגיסו. הוא אומר, אני לא יכול לגלות לך מה הם שלושת הייחודים האלה, אבל אני אגיד לך ברמז שהם בנקה ללמוד ולפרש. יש כאלה שמפרשים ששלושת הייחודים האלה נקראים בנקל ללמוד ולפרש. זאת אומרת, כל עוד אני מאמין בקושי ובכאב, אני עוד לא שם. כל עוד אני מאמין שאני יודע, אני עוד לא שם. וכל עוד אני מאמין שהכל פתוח לפני, אני עוד לא שם. כשאני מחפש את נקודת הנקראת נקל, והנקודה הלומדת, והנקודה שרוצה לפתוח ולפרש, אז אני מחפש בחזרה את ההדרכה שבתוכי. שאלו את אחד יעד מור אחד, שאני לא אצליח להגיד את השם שלו, שבר אותי. קדוש. שיום אחד הוא הגיע לחסידים שלו, והוא תפס אותם, את כל החסידים, ללא יוצא מן הכלל, משחקים דמקה. כן, משחקים דמקה. והם נתפסו על חם בתוך משחק דמקה, והרבי שלהם עומד שם בחדר, מסתכל עליהם עיניים פתוחות, והם כולם ככה נתקעו עם החיילים, עומדים באוויר. סיפור מופלא. סיפרה לי את זה גם כן אשתי, כמובן. והם כל כך נבהלו ממנו, כי כנראה שהיה שם מערכת יחסים של מבהיל ונבהל. אבל צורך העניין צורך העניין הם מאוד מאוד נבהלו ממנו, והם התכוננו גם לקבל נזיפה רצינית, כי הם היו חסידים.
ואז הוא אמר להם, אתם יודעים לשחק דמקה? והם הסתכלו עליו, אמרו לו, כן? אמר להם, אתם יודעים מה החוקים המרכזיים של דמקה? אמרו לו, מה? אמר להם, אני אגיד לכם, אני אוהב דמקה. חוק מספר אחד, אף פעם אל תעשה שתי תנועות בבת אחת, אסור לך, זה כלל מספר אחד. אל תעשה שתי תנועות ברציפות, אתה יכול רק תנועה אחת. כלל מספר שתיים, אתה יכול ללכת רק קדימה, אסור לך ללכת אחורה. כלל מספר שלוש, אם הגעת עד לקצה, אז אתה יכול גם ללכת אחורה. פלא גדול, פלא גדול, פלא גדול. פלא גדול, כן, כן. אז שנזכה לדעת לשחק דמקה, נזכה לדעת למצוא את הדרך שלנו, אם כן יהי רצון, את הדרך שלנו באמת, הדרך לזיווג, גם למי שמצא את הזיווג, למצוא את הדרך לזיווג. ואת הדרך לזהות, ואת הדרך של המימוש העצמי. ואת הדרך לרוח, לרוחניות שהיא משורשנו. Thank you.